שני לטייל בדיזנגוף ואלנבי, ביום שלישי קפה עם חברות מול הים, ביום רביעי במספרה, ביום חמישי שומרת על נכדים, וביום שישי מבשלת לכל המשפחה לפי הזמנה. הזוכה בפרס כבוד האדם לשנת 2011 היא הגברת ירדנה ויינשטיין מבית החולים השיקומי בית ולב. אני מתכבד להזמין על הבמה את הגברת ירדנה ויינשטיין. בבית החולים השיקומי בית ולב מעל 10 שנים. מקצועית מנוסה, בעלת ידע רב ונשמה יתרה, הרואה במקצועה ייעוד בחיים. היא מגלמת באישיותה ובהתנהגותה את הערך כבוד האדם ודואגת להציל את צורכי המטופלים ובני משפחתם בראש מעייניה. בכל פעילותה ירדנה מהווה דוגמה ומופת לכולנו. ירדנה, בבקשה. הוא פרס לעבודה מדעית מצטיין, גם הוא פרס מנכ״ל מיוחד. פרפקציוניסטית, בעלת סטנדרטים גבוהים ומנהיגה. ירדנה! אמא לחמישה ילדים שגדלים לתפארת.